וגם יש תפוח ואין תפוח. יש אותך ואין אותך. תראה, ביום יום... לא, כאילו, זה כאילו, ואז כאילו... ביום יום אתה בסוף מגיע לנקודה שגם אתה יודע שזה פה וזה שם, וגם בתוכך אתה יודע שאתה לא יודע שזה פה וזה שם. זאת אומרת ששניהם, אתה בו זמני תמיד על שניהם. זה הרשימה. עכשיו אני צריך להיות אני במקום הזה. עכשיו אתה, עכשיו אתה כרגע רובך נמצא במקום של אני יודע. אז זאת אומרת, זה אני ראיתי, זה מה שזה, מה זה מה שאמרו לי, זה מה שפה, זה מה ששם. לזה קוראים אמונה. אתה מאמין שמה שאתה חושב זה נכון. אבל אם אתה אומר אני לא מאמין לשום דבר, מה יקרה לך? לא תדע שום דבר. לא תהיה בטוח בשום דבר. אז לא תהיה לך שום שאלה. ואז את כל החיים שלך תחיה משתמשת. השאלה. אם אני אומר, הרי השכל זה, הוא תבנית, נכון? אם אני אומר שאני יודע, השכל מחפש לדעת. ואם אני אומר שאני לא יודע, אז בעצם שהוא מקום אני פותח אותו. לא, נגמר, לא צריך כאילו לא, יש לי כאילו יכול אחר. נגמר, זהו, לא, נגמר, אתה לא פותח אותו, נגמר בכלל, אין שכל, זהו. מה אתה רצית להגיד, רגע, מה אתה רוצה להגיד? אני שואל כבר כזה. רגע, שנייה. הבנתי את זה שאין הבדל בין, יש הבדל, אין הבדל, שזה הנקודה הראשונה. זאת אומרת, יש מקום שיש הבדל בין דבר לדבר. שזה שלנו. ויש, אין הבדל בין דבר לדבר. שהוא קוראים לו אחדות. שזה נפרדות. שאין הבדל בין דבר לדבר. יש הבדל זה נפרדות, אין הבדל זה אחדות. אין הבדל זה אחדות. אבל שזה לא האחדות שלי. כאילו, זה האחדות של אלה שמחפשים לצאת מהעולם. עכשיו אמרנו שאין הבדל בין, יש הבדל, אין הבדל. שזה הנקודה הראשונה, נכון? שזה לפני שניהם. שזה לפני שניהם. ויש אחד לפניהם שהוא היה נבדל בין שלושתם. הוא מאחד את שלושתם. יש אחד בין שלושתם, מה ההבדל בין זה לבין יכולתי להתברא... אם נחזור לנקודה הזאת, הראשונה, זאת אומרת, אני יכולתי להתברא צמח, יכולתי להתברא חיה. כשאתה חוזר לנקודה הראשונה, אתה לא מבדיל, אתה גם מבדיל בין דברים, אתה גם לא מבדיל. אז לא, הנקודה הזאת, כאילו, אז אני שואל, האם, אז כאילו, עכשיו, כשאני שואל את עצמי ככה, אם אני מגיע לנקודה הזאת שאין הבדל בין יש הבדל, אין הבדל, או בין שניהם, כאילו, הנקודה הזאת, ואז אני שואל את עצמי, אז יכולתי להיברא איזה או זה או זה, כאילו, דומים אצלך את זה. מהנקודה הזאת? שנייה, בגלל שזה לא משנה, ככה, בנקודה הזאת שזה לא משנה, אז כאילו, אז הייתי שואל את עצמי, מה ההבדל בין זה לטוב עבור שרמצתי לשאול מההתחלה? למה אמרת? אני אומר, ההבדל בין זה לטוב עבורו, בין הנקודה הזאת לטוב עבורו, זה בזה שיכולתי גם לא להיברא בכלום. תסתכל, טוב עבור זה משהו אחר. טוב עבור זה שיש לך רק נפרדות. תראה, טוב עבור יש רק בנפרדות. מה זה טוב עבור? שיש ישויות מעורבבות לא מסודרות. אבל במקום של אין שכל, אין ישויות לא מסודרות. יכולתי לא להיברא בכלום. לא, כי באין שכל אין כלום. לא, אין כלום, לא יכולת. באין שכל אין כלום. אין כלום, לא יכולת, לא לא יכולת, לא כן יכולת, אין כלום. אין כלום זה נפרדות בתוך הכל. אין כלום זה נפרדות בתוך הכל. אבל בלפני כן, זה גם טוב עבור, וגם סדר, וגם אין כלום. אין הבדל בין טוב עבור לסדר. עכשיו, ואיך בן אדם מגיע לזה? אמרתי, אני מסביר עוד פעם. אם הבן אדם עצמו יהיה אמיתי עם עצמו, ובסך הכל נסתכל לתוכו. כשאתה אומר מולך זאב, אתה מפחד ממנו, אתה מפחד לקפוץ מהצוק. כשאתה אומר, אני פה, זה שם, אני לא רוצה שיהיה אחרת. אבל אם אתה תסתכל לתוכך, תנתח את זה רגע, מה אני רואה פה, מה אני חווה פה, אתה תתבונן מספיק פנימה, אתה תראה שאפילו המקום, אפילו חוויית המקום והזמן השתנו אצלך. מה זאת אומרת? הרי למה אתה מפחד לקפוץ מהצוק, לצנוח? לצנוח המטוס. למה אתה מפחד? זאת אומרת, אני פה, זה שם. עכשיו, אם היית בגובה של חצי מטר, היית קופץ. לא, אבל זה לא אותו מרחק. ואם הייתי אומר לך בכלל שאתה נמצא על הקרקע עכשיו, לא היית מפחד. אתה אומר, לא, אבל אני לא על הקרקע. עכשיו, מי אומר לך שאתה רחוק מהקרקע? השכל. בין השכל, אתה לא רחוק מהקרקע, אין פחד בכלל. עכשיו, בעיקרון אתה צריך להיות גם וגם. גם בשכל, גם בין השכל. עכשיו, אבל מה, איך זה עובד? אם אתה מספיק אמיתי וכנה עם עצמך, אתה מגיע לחוויה, להבנה, של משהו מסוים, שיוצרת חוויה. עכשיו, מה ההבנה? אתה מבין בשכל שזה שאתה רואה את עצמך במטוס ושהקרקע למטה, אתה מבין שזה רק השכל אומר לך את זה, אבל יכול להיות שזה לא נכון. עכשיו, אם אתה מספיק אמיתי עם עצמך להודות על האמת שמה שאתה ממש בטוח בו יכול להיות שהוא לא נכון, אז אתה בעצם משתחרר מהפחד. ואז יש לך את שניהם. אז מצד השכל שלך אתה תפחד, ומצד האלה שכל שלך לא תפחד, יש לך את שניהם. אז אתה כבר בפרופורציות.
אתה יש לך את האיזונים. הבנת? כן, צריך אותך במטוס לידי שם. אתה יכול לקחת את זה. אתה יכול לקחת את זה. אתה תהיה סברי שם. אבל אני רוצה להסביר את זה עוד דבר. זה לא רק החוויה... תצטרך איתי, תעשה לי סברי. אני לא צריך, אני לא צריך. לא אסתכל. אני רוצה להסביר לכם, זה לא רק על חוויית המקום, זה גם על חוויית הזמן. מה זאת אומרת חוויית הזמן? אתה אומר, זה קרה אתמול, זה עוד לא קרה. איך אתה יודע שזה עוד לא קרה וזה קרה אתמול? מה זאת אומרת? איך אתה יודע שזה קורה עכשיו וזה קרה אתמול? זה מה שאני בשכל, אבל באין שכל, באין שכל, אתה לא יכול להבדיל בין מה שקורה עכשיו למה שקרה אתמול. נכון? באין שכל זה יכול להיות בכל מקום. באין שכל אתה לא יכול, אתה לא, אתה אפילו לא יכול להיות. אבל אין זמן בכלל. אין הפרדת זמן, אין הפרדת זמן. עכשיו עוד דבר, באין שכל, גם אתה אומר, זה אני, זה לא אני. איך אתה יודע שזה אתה וזה לא אתה? אז בכלל יש לך גישה אחרת, תסתכל על הכל. נכון, נכון, נכון. כך צריך לעבוד על זה. עכשיו, השלמות היא שאתה מתבונן מספיק עמוק פנימה, אתה מגלה את המקום של האחד, ואז כשאתה בנפרדות, כשאתה בשכל, אתה עדיין זוכר את הפרספקטיבה של האין שכל. אז זה מתחבר אצלך כאחד. ואז יש כאילו, אני מבין את זה, טרנספורמציה או שיש הבנה? יש לך הבנה שיוצרת חוויה חדשה. אז אני רוצה להגיד שאתה אומר לי שאם אני יושב וחושב כאילו אמיתי עם עצמי בקטע הזה, בשכל, בקטע הזה של הצליחה... אם אתה תהיה משוכנע, תתרכז, שהקרקע נמצאת מתחת למטוס, אתה יודע מה יקרה? אתה גם לא תצנח. אתה לא תפחד ליפול, אבל אתה גם לא תצנח. למה תצנח? אתה כבר שם נמצא. אם היית, כי אז אתה גם לא מבדיל בין להיות במטוס, להיות על הקרקע, אז למה לצנוח? מה זה באמת עובד? כל הרעיון שלה לצנוח, לא, אני עכשיו צונח לשם. אבל אם אתה אין לך שכל, אז אתה לא יודע שזה שם. צריך לצנוח לשם. ספר קצת על השכל של הצניחה, ועל הדרך. ספר לנו, הצניחה. יש פה שכל יפה. טוב, אז את הנושא